יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, חג השמח וגרף פורח, היום יום הולדת, זה מסוגעת. אז יפה שלי, המון המון מזל טוב על 120, הרבה אושר, כושר, יושר, אהבה, שמחה ובריאות, שתמיד תצליחי ותגשימי את כל החלומות שלך ותלכי בדרך הטוב ולא בדרך הרע. אני תמיד כאן לצידך מתי שתצטרכי, אוהבת אותך המון המון המון, ושתמשיכי לפגוש את יעל. כל השבוע חלום פתוח, כוכבים מעל ולב מתמוטט, שק של סנטימנט. זה קורה רבות גם במשפחות הילד. תראית, הרבה הרבה מזל טוב, הרבה אושר ושמחה, שתגשימי כל החלומות שלך, שתהיי מאושרת, שתצליחי ותגשימי את כל יעדייך, והכי חשוב שתפגשי את יעל, אוהבת המון. כל השבוע חלום פתוח, כוכבים מעל ולב מתמוטט, הייתי נותן לה שק של סנטימנט. מזל טוב על 120, אושר ושיר ובריאות, תישארי כמו שאת, אוהבת מלא. טוב, שטרית שלך מזל טוב, ועד 120, ואני מאחלת לך המון בריאות ואושר ושמחה והצלחה, ושתלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, בדרך האור ולא בדרך החושך. חושך. ושמי תפסיק להידחף לסרטוני ברכות שלך. מזל טוב ובפרק. רק נותרה שושנה, כל השבוע זהו? עדן, המון מזל טוב, כל האחרות המון את בסדר, אמרתי לך היום בבקשה בסדר, מזל טוב, יאללה ביי. Call it magic, call it true, call it magic when I'm with you, and I just got broken into two. Still I call